לעזור לכולם, הוא לא יכול לעזור אפילו לעצמו. זה הרעיון. או שאתה יכול לעזור לכל סוגי הבאות בעולם, בכל הסוגים, בכל המילים וזה, או שאתה לא יכול לעזור לאף אחד, כי עדיין עוד לא מצאת את השורש של העניין. ולכן, כמו נגיד הדת, דת הדתיים, הם אומרים, יש לנו תשובות לכל השאלות, אבל יש מדור מסוים של שאלות ששם אפילו אסור לנו לשאול, כמו מה היה לפני הבריאה, מי ברא את אלוהים, איך נוצר הרצון של הבורא, מי ברא את היכולת של הבורא לברוא, כל מיני שאלות כאלה, כן? הם, יש להם סקשן מסוים, מדור, שם אסור להתעסק. זה אומר שזה שקר במרמה, כי אם בן אדם אומר, אני יכול לספק לך תשובות לכל השאלות חוץ מלשאלה הזאת ולזאת, זה מה שעוד לא הבנת את המציאות, זאת אומרת, גם התשובות שאתה מספק הן לא תשובות נכונות. למה לא תשובות נכונות? כי הן לא יכולות להיות נכונות, כי הן לא נובעות מתוך הבנת השורש. כי אם היית מבין את השורש, אז היית יודע שמצד האמת, לכל השאלות בעולם יש בכלל תשובה אחת. יש בכלל תשובה אחת שהיא מתאימה לכל השאלות בעולם. ואם אין לך תשובות לכל השאלות בעולם, זאת אומרת שאין לך את התשובה האחת שמתאימה לכל השאלות. כי יש לכל השאלות שורש, ויש לכל התשובות שורש, מה שאומר שיש תשובה אחת לשורש של כל השאלות, וכו' וכו'. ולכן בשורה התחתונה, אם אתם חכמים כל כך בכל נגינה, אם אתם כל כך מומחים וכו' וכו', אם כן, תשאירו את אותם שתי מדינות, בואו נראה אתכם עוזרים אותם שתי מדינות. ומה הסיפור של השתי מדינות? מה קרה שם? ואלו השתי מדינות, הם רחוקים זה מזה 1,000 פרסאות. שימו לב, כמו בדימוי של הלב המעיין, בלב המעיין, שאחד נמצא בקצה אחד של העולם, השני נמצא בקצה השני, גם רבי נחמן פה אומר, יש שתי מדינות שהם רחוקים אחד מהשני 1,000 פרסאות. אחד נמצא בקצה אחד של העולם, השני נמצא בקצה השני. מי זה שתי המדינות? כמובן, האחדות והנפרדות, זה שתי המדינות. כן, שתי מדינות, האזור של ארץ ישראל והאזור של חוץ לארץ. מה הכוונה? האזור של השכל של האחדות והאזור של השכל של הנפרדות. ובאלו שתי המדינות, כשמגיע הלילה, אין יכולים לישון. כשיש לילה, לא יכולים לישון. תכף, מה הכוונה לא יכולים לישון? הכוונה אין שם מנוחה. עכשיו, מה הכוונה כשמגיע הלילה? זאת אומרת, יש שני מצבים, יש מצב של יום ויש מצב של לילה. ובמצב של היום, תכף רבי נחמן יבאר, שבמצב של היום יש שם שמחה מאוד גדולה, שאי אפשר לעמוד שם מרוב שיש שם שמחה, אבל במצב של הלילה אי אפשר לישון שם. למה? למה בשתי המדינות האלה אי אפשר לישון בלילה? אני רק אתקן את עצמי, השמחה שיש ביום היא לא בתוך המדינות, היא באזור של הציפורים שאחראיות לבלגן, אבל הראינו שהצעקה שאי אפשר לישון זה דווקא בלילה. ועכשיו נסביר את העניין, אז עוד פעם נסביר, יש לנו שתי מדינות שהן רחוקות אחת מהשנייה, וכאשר מגיע הלילה אי אפשר לישון בשתי מדינות האלה. למה? כי כשנעשה לילה, ברגע שמתחיל להיות לילה, אזי מתחילים הכל להיות מייללים בכל ילדה, אנשים ונשים וטף, זאת אומרת, בלילה פתאום האנשים, הנשים, הילדים, כולם מתחילים לילל. מתחילים לבכות, רע לנו, כואב לנו, אוכלו לנו, שתו לנו. אם היה מונח שם אבן היה נימוח, הם כל כך צועקים וכל כך מייללים, שאפילו אם הייתה עומדת שם אבן, האבן הייתה מתמוססת מרוב הצעקות שלהם. ולמה? ולמה באמת אותם האנשים במדינה הזאת מייללים בלילה? כי בלילה הם שומעים כל יללה מאוד, ובחמת זה כולם מייללים, אנשים ונשים וכו'. וכן מתנהג בשתי המדינות. כי במדינה הזאת שומעים הכל יללה, ומייללים הכל כנל, וכן במדינה אחרת גם כן. ושתי המדינות הם רחוקים מזה מזה 1,000 פרסאות. אבל כן, מה זאת אומרת? הוא אומר להם, תקשיבו, מה שקורה זה שבלילה יש שתי מדינות שנמצאות בקצוות, ומה שקורה זה שבלילה בכל מדינה ומדינה שומעים, האנשים שבאותה מדינה שומעים צליל של יללה. הם שומעים מישהו מיילל, ובגלל שהם שומעים מישהו מיילל, לכן גם הם מתחילים לילל. הם מתחילים לילל כי הם שומעים מישהו מיילל, ולכן בעצם כולם מייללים, ובדיוק אותו תהליך שמתרחש במדינה אחת, בדיוק אותו תהליך מתרחש במדינה השנייה. ושתי המדינות הם רחוקים מזה מזה 1,000 פרסאות, ושתי המדינות האלה רחוקות אחת מהשנייה 1,000 פרסאות, אבל בכל מדינה במדינה יש את התהליך שבלילה הם שומעים את הסאונד של הילדה. ועכשיו מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, ועל כן,
אם אתם חכמים כל כך בנגינה, הרי אם תוכלו לשיר את אותם שתי מדינות. הוא אומר, עכשיו, אם אתם כל כך מבינים את השכל של המוזיקה, אז בוא נראה אם אתם יכולים לעזור לשתי המדינות האלה. עכשיו, לכאורה, משהו פה לא ברור. מה זאת אומרת? עכשיו היא שואל, משהו פה לא ברור. כי מה קשור? אנחנו מבינים במוזיקה, אנחנו יכולים להשמיע את כל סוגי המוזיקה, אבל עדיין איך אנחנו אמורים לעזור לאותן מדינות ששומעים יללה בלילה? כאילו, מה אני יכול לעזור להן? אז תכף יתבהר פה בסיפור מה הקשר בין הדברים, זה דבר ראשון. דבר שני צריך לשים לב, שמי שמומחה במוזיקה אמיתי צריך להבין איך נוצרים הקולות. אם אתה מומחה במוזיקה, אתה צריך לפי הסאונד לדעת, הסאונד הזה מגיע משם, הסאונד הזה מגיע משם. עכשיו, אם אתם באמת מומחים כל כך גדולים במוזיקה, נראה שתגידו לי מאיפה מגיע הצליל הזה של המוזיקה, ונלך, נחווה שם את הווליום, כי אם אתה כל כך מומחה במוזיקה, אני יכול לך שתסביר לי מאיפה מגיע הסאונד, ואני יכול לך ונטרל אותו איכשהו, כי אם אתה מומחה במוזיקה, אתה מבין איך עובד הצליל, אתה יכול לעשות צליל נגדי, נגיד. אתה יכול להשמיע צליל נגדי, שנטרל את הצליל, את הצליל שמריא שם בלילה, כן? זאת אומרת, שתכף יוסבר העניין הזה יותר בהרחבה, אבל הרעיון הוא שאם אתה להיות מומחה במוזיקה, פירושו, וכאשר אני מדבר על מוזיקה, זה לא דווקא מוזיקה, זה כל תחום ותחום, בפרט כאן, שאנחנו מדברים שמוזיקה, זה בכלל שכת, נגינה, כוונה, צורת חיים, צורת חשיבה. ומי שמומחה בדבר מסוים, הוא צריך לדעת את השורש של הדבר, מאיפה הדבר נובע, לפי הסאונד של היללה הוא צריך לדעת מאיפה היללה מגיעה, הוא צריך להיות מסוגל לדעת ליצור קול נגדי, ליצור את הקול עצמו וכו' וכו'. ולכן הוא אומר להם, אם אתם כל כך חכמים בנגינה, נראה אם תוכלו לעזור בשתי המדינות האלה. שמה זה אומר בפרקטיקה שלנו? שזה אומר, הוא אומר לאותם פסיכולוגים, חוכמולוגים, רבנים, פרופסורים, אנשי רוח, אנשי הבל ורוח, לא משנה, אנשי ראות רוח. הוא אמר להם, אם אתם כל כך חכמים בנגינה, אם אתם כל כך פילוסופיים, מבינים, תיאוריות, עניינים, נראה אותך משאים את שתי המדינות האלה, ותכף נסביר מה הנמשל של המדינות ומה זה אומר בדיוק העניין. בכל מקרה, הביטוי העיקרי הוא שיש מדינות, הכוונה שיש בעולם שלנו, שכמובן זה איכשהו מבטא את העולם שלנו, שיש בו צעקה בלילה. מה זה נקרא צעקה בלילה? שאנשים כל הזמן צועקים, רע לנו, רע לנו, רע לנו. כולם צועקים כל הזמן, שרע להם. מה זאת אומרת? בן אדם שאומר, צחיתי בלוטו, הוא צועק שרע לו. כי אם היה לו טוב, הוא לא כל כך, הוא לא היה שמח מזה שהוא זכה בלוטו. אם טוב לך מבפנים, מה אתה כל כך שמח שזכית בלוטו? מה זה משנה בכלל? אין לזה שום משמעות, מה העושר שלך תלו בכסף? עכשיו, אם אתה שמח מזה שזכית בלוטו, זאת אומרת שהעושר שלך תלו בכסף. זאת אומרת שכשאתה כל כך שמח שזכית בלוטו, מה אתה בעצם מספר? אתה מספר לכולם שרע לך. אתה אומר להם, תדעו לכם, כל כך רע לי שהכסף הזה הציל את חיי. זה תקרא שאתה מספר שרע לך, שאתה מסכן, שאתה גם אומר, אני תלוי בכסף, אני תלוי בכסף, אני תלוי בכסף. כל דבר הדבר שבנזק באמת שמח הוא בעצם אומלל. לכם כולם מייללים. אז מה הוא אומר להם? הוא אומר להם, תושירו את אותה... עכשיו, מה הרעיון? הרעיון הוא שהוא אומר להם, מה רבי נחמן פה מחדש לנו? הוא מחדש לנו, תקשיבו, היללה של העולם, הסיבה שאנשים, נשים וטף, ורבי נחמן אמר פה גם טף, מה זאת אומרת? גם טף, גם ילדים, רבי נחמן רומז לך, גם ילדים לא מאושרים. אל תחשוב שילדים מאושרים. ילדים לא מאושרים. כי כל רצון זה חיסרון. גם ילדים יש להם אגו, גם ילדים יש להם גאווה, גם ילדים יש להם תאוות, גם ילדים יש להם חסרונות, גם ילדים מרגישים רע. כל הרע שבעולם, גם ילדים צועקים. זה הדבר ראשון, רבי נחמן אומר, אנשים, נשים וטף. דבר שני שרבי נחמן מוסיף פה, שתבין שהסיבה שאנשים בעולם כל כך רע להם, זה בגלל שהם שומעים יללה. רבי נחמן אומר, תדע לך שהתת מודע שלך, הוא קולט איזה מישהו צועק, בגלל שהוא קולט מישהו צועק, לכן הוא צועק אחריו. זה מה שרבי נחמן מרמז. הוא אומר לך, אתה יודע למה אנשים צועקים בלילה? מה זה בלילה? שהם במצב של לילה, שהם במצב... כי יש מצב של יום, יש מצב של לילה, אבל למה הם צועקים בלילה? בגלל שהם שומעים מישהו אחר צועק. בגלל שהם שומעים מישהו אחר צועק, לכן בעצם הם צועקים. ובצד האמת, פה בכדור הארץ זה תמיד מצב של לילה.
זה תמיד מצב שלנו, כי תמיד אנשים צועקים. והחידוש הוא, שנחדד את זה עוד פעם, שהצעקה של העולם הזה, אנשים צועקים ורע להם, בגלל שיש משהו שהם שומעים אותו בתת המודע שלהם, שבגללו הם צועקים, ותכף נסביר מה זה הדבר הזה. ומה הוא אומר להם, הקבצן עם הצוואר, הוא אומר להם, רגע, אם אתם כל כך רחמים, אתם כל כך מבינים בנפש האדם, אתם כל כך מבינים את העולם וכו' וכו', שזה נקרא, אתם כל כך מבינים במוזיקה, ואחד אומר ככה, ואחד אומר ככה, אבל אני יכול להסביר ככה, אבל אני יכול... כל מיני פילוסופים ותיאוריות, אומר, כן, אז נראה אתכם, אתם יכולים להושיע את אותם שתי מדינות. מה זאת אומרת? כי אתם עכשיו צריכים לגלות מהו, מהו אותו קול שהתת מודע של האדם שומע, מה זה אותו קול, ללכת לשורש שלו ונטרל אותו. זאת אומרת, בוא נראה אתכם מנטרלים את שורש הסבל של כל בני האדם בעולם, כי כל בני האדם בעולם, אנשים נשים בתאף, סובלים וצועקים ומייללים. אם אתם כל כך חכמים ומבינים בנגינה, בוא נראה אם אתם מסוגלים לשמוע רגע, היללה שלהם, האנשים האלה שסובלים, זה נקרא יללה, היללה שלהם, מאיפה מגיע הסאונד הזה? מאיפה מגיע הצליל הזה של היללה? למה כל אדם מקטרים? למה מקטרים? נראה אתכם אם אתם מזהים את השורש של, של הקול, והולכים לשם ומנטרלים את אותו קול. נראה אתכם, אם אתם כל כך מבינים בדברים האלה, נראה אתכם מנטרלים. ומה אמר להם אחר כך? אמר להם שזה בעצם העניין. עכשיו, אמר להם, אם אתם חכמים כל כך בנגינה, הראה אם תוכלו להושיע את אותן שתי מדינות, או שתוכלו לכוון לעשות את כולם, היינו שהם יכוונו להוציא כל מכורת כמו כל הנשמע. שאמר להם, גם אם אתם לא מסוגלים לעזור למדינות האלה, נראה, אתם בכלל מסוגלים לעשות את אותו סאונד, את אותו צליל כמו של היללה? זאת אומרת, גם אם אתם לא מסוגלים לעזור למדינה, אבל האם אתם מסוגלים ליצור באמצעות הקול, כי אתם אמרתם שאתם יכולים ליצור כל צליל, האם אתם מסוגלים לייצר את הצליל של היללה שבני המדינה שומעים שבגללו בעצם מייללים? שמה המהות של הדבר? זה בעצם אותו מהות, כי הוא אומר להם, כי כדי שהם יוכלו לייצר את הצליל הזה, הם צריכים בעצם להבין את מהות הצליל. הם צריכים להבין איך נוצר הצליל, מאיפה הוא נוצר וכו' וכו'. ואם יש להם שכל יותר גדול, אז הם גם צריכים לדעת להיות מסוגלים לעזור לאותה מדינה. אבל הוא אומר להם, אוקיי, אני רוצה לראות אם אתם בכלל מסוגלים לייצר את הצליל. הרי אמרתם שאתם יכולים לעשות כל צליל, נראה אם בכלל אתם יכולים לייצר את הצליל. מה הכוונה? הכוונה היא, האם אתם מבינים את השורש של הרע? תתרכזו, הנושא פשוט, כדי להציל את אותה מדינה, אתה צריך להבין מה השורש של העיר, מה היללה, מה אותו רע שאנשים כל הזמן בתת מודע שלהם חווים אותו, שבגללו הם כל כך מייללים. ואתה צריך להבין מה הרע הזה, מאיפה מגיע הרע הזה, ואיך לנטרל את הרע הזה. של כל היללות שיש בעולם, של כל האנשים, אנשים, נשים וטף, כולם כל הזמן. והרעיון הוא, שאומר להם, האם תוכלו לכוון לעשות את כולם? האם אתם בכלל יודעים מה, האם אתם מסוגלים ליצור את הרע הזה? כי תכף אתם תראו שהקבצן עם הצוואר העקום, הוא גם יכול גם לעשות את הקול של היללה. מה זאת אומרת? הוא גם יכול לייצר את הקול של היללה, והוא גם יכול לנטרל אותו. יש לו שתי יכולות. הוא גם יכול את זה, והוא גם יכול את מה שמעליו. והם, הנושא פשוט, שהוא אומר להם, בוא נראה אם אתם יכולים בכלל לייצר את הסאונד של היללה, הוא בעצם בא להגיד להם, תקשיבו, אתם אפילו לא מבינים איך היללה הזאת עובדת. לא רק שאתם לא יכולים לעזור לאותה מדינה, לאותם שתי מדינות ששומעים את היללה, אלא אתם אפילו לא מבינים איך היללה הזאת עובדת. לא רק שאתם לא מסוגלים לעזור לבני האדם בעולם להיות מאושרים, אלא אתם אפילו לא מבינים למה הם לא מאושרים. כי גם להבין למה אתה לא מאושר, גם בשביל זה צריך הרבה שכל, כן? קודם כל אתה צריך בכלל לדעת שאתה שומע יללה של מישהו אחר. רק צריך לדעת מה זה היללה הזאת, את מי אתה שומע, ואחר כך למצוא את הפתרון. הוא אומר להם, אבל אתם אפילו לא מסוגלים לכוון את כולם. סתם, הוא לא אמר להם את זה, שאתם לא מסוגלים, הוא אמר להם, בוא נראה אתכם. כאילו, אתם לא מסוגלים. והקול שלי יותר טוב מהקול שלכם, כי אני גם יודע מאיפה הקול הזה מגיע, ואני גם יכול לנטרל אותו. ואמרו לו, היינו החכמים. אמרו לו, התוליך אותנו לשם? אוקיי, בוא תיקח אותנו לשם, נראה אם אנחנו יכולים לעזור. ואמר, הם
אני מוליך אתכם לשם, ונתארגו כולם ללך לשם. אז הוא אומר, עכשיו בואו נוביל את כולכם לשם, ונראה האם באמת תוכלו לעזור לאותה מדינה.